concert. A little concert. We had the concert with famous Shuli Rand, who's going to give the Chayalim Simcha V'Sason. We want to thank you for coming to sing for us. Thank you. And if you want to say something to our community in Florida, it's inspiring. But I do it in Hebrew because my English is Fadicha. So in Hebrew I say, Kol HaKavod LeKol HaKehila, Tiyu Chazakim, V'Beyachad Nenatzeach. Toda Rabba. Amen, amen. Toda Rabba. שיבשו מרוב תחינות ותנות סגולה, סגולה את לא יכולה להיות כמו כל הבנות מה את מחפשת ברחובות כל כבודם מה למה באתי זה הקלון רק לנפץ לי את הדמיון שאני לי כל יכול נוח לסלוח, נוח לבחול מה רצת זאת המחילה, רק לעורר אותי שוב לתפילה אל השמיים אלף הרגלים הם כל צדקת שעל פניי אני יוצא שוב לפזר את המילים בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי שם במקום ממנו באתי אין שלום והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי אני צריך לגדול מזה ודאי לכל אני חי עם האמת שמשתוללת בי מאלף הרגלים עם כל הפחד שעל כתפיי אני יוצא שוב לפזר את המילים בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי שם במקום ממנו בגלל תודה לכם על כל רגע, על כל שעות שינה שחסרות, על כל זהה, על כל דבר שאתם עושים למעננו, עם ישראל צריך אתכם, אנחנו אוהבים אתכם באמת, באמת. אבל התקופה היא לא פשוטה, נכון? בוא נהיה אמיתיים, אנחנו יהודים, אנחנו לא משחקים אותה. תקופה לא פשוטה, הרבה פחד, הרבה בלבול, הרבה לך תדע מה יהיה, הרבה ערפל. אבל, מי מנהל את העולם? בעל הרחמים כולם וחס ושלום וחלילה וחס שהוא חשוד עלינו שהוא נהנה לראות אותנו עוד חושב כל כך רציתי להכניב שלחתי לו את השורה הזאת מעומק לב בסופו של יום נפלט אל החוף אדמה רחומה אחותי מה נענן הזה שאת מפנייך מכילי מה שבזווית עינייך אל תפקי לנשות המילואים לאור שמחה איי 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 מעכשיו אני אהיה לך למשם אגן עלייך מכל העולם קלקל שרץ קצבית לעשות רצון אבי רצון אבי שמת הנודל תתחי חבי אחותי Bye.
עושים את זה בשביל ארץ הקודש, עם ישראל, אבל בעצם בשביל כל העולם כולו. אז קודם, תודה רבה שאתם עושים. וואו!
רק להגיד נקודה אחת והטוידה אנחנו יודעים Ice cream to soldiers, wow, ice cream for soldiers.